טוב, אז לפני איזה שבוע וחצי העליתי סרטון לגבי מוזיקה דארק ששלחו לי. זה 255 BPM. זה מוזיקה? תחילה אני שואל בשיא הרצינות, מישהו אוהב את זה, אני לא מזלזל. הסרטון הזה, בגלל שהוא באמת היה בתמימות, הוא הגיע לאלון חסון, נכון? היה נראה נכון שתגיד את השם. כן, המפיק של קהילת הדארק בישראל מסתבר, קשר לרשמי, להזמין אותי למסיבה שהם עושים, שאני אטעם באמת. עכשיו זה מושך אותי באמת הייתי רוצה לבוא, אבל זה שבת ומעורב, אז אני לא הולך לזה. אבל הוא שלח לי מוזיקה, אמר לי, בוא, תשמע, תן דעה. אז בשבילך אלון אני עושה את זה, אין, בכיף, למה לא? אני תמיד פתוח לשמוע מוזיקה, אני אגלה לכם בסוד שאני אפילו שומע טכנו, גם פסאי אני אוהב קצת פה ושם. אני לא מדבר על ההאוס שאני אוהב, ובקיצור אני אוהב הכל, כאילו, מכל דבר יש את הדברים שאני אוהב. אז זה אתגר כזה. הלוואי שאני אמצא משהו של 500 BPM שאני אוהב. אז בואו נשמע את הטרק, ולא שמעתי אותו עדיין, נשמע אותו עכשיו, ונראה מה הוא אומר, נראה מה... זה הטרק. מתחיל פגז. מתחיל אש. בינתיים מצוין, אם זה הולך ככה, תכף תהיה הפתעה בטח. בדרך זה ככה. אני לא מצפה להחזרות, אני מצפה לדברים טובים. בואו נראה. הנה זה מגיע. יא רבנן, למה? אבל למה? זה היה מצוין. תשמע, אני שם בתוכנה שלי, מוריד את ה-BPM, יכול להיות שזה טוב, מעניין. אני הולך לעשות את זה נראה לי, מעניין. איבדת אותי, אחי, פה איבדת אותי, בוא. בוא נריץ קדימה על הקטע המעניין. יא רבנן, 2. יודעים מה זה? רגע, אני מתחשמל שנייה, אני אעסוק שנייה בתחשמל שנייה. נראה לי סרטון שאני אעשה על טיקטוק מוסיר אותו, אני לא יודע. יגיד מה זה הרעש הזה. לא, אני צוחק, אני ממש צוחק, אתם יודעים שאני צוחק. זה אותו טרק עדיין. לא, זה לא סרטון. לילה שלם דבר כזה, אחי. זה אם אני מת אותו BPM יש מצב, אחי. בוא נראה. תעשה לי רגע טובה, טוב, בוא קצת נשמע. מחי נפשות. מי ששואל זה מה שאני שומע. כמה שואלתי עם הסרטון הזה.